שומר על הגב שלך ושל המשפחה בכל יום רביעי, תשעה עשר בבוקר, לרדיו החיים הטובים. בוקר טוב ישראל, אנחנו מתחילים את השידור החדש, עכשיו חג הפסח, אז קודם כל חג שמח. החג הזה הוא חג מאוד מיוחד, אבותינו עבדו קשה במצרים. כמה טוב היה אם היה להם כירופרקט שהיה יכול לסדר להם את הגב. העבודה הקשה, העבודה המפרכת, הכל הם סחבו על הגב שלהם, ולא היה להם כירופרקט או שישחרר אותם. אז העבודה הייתה הרבה יותר קשה. וגם היום, כשמתחיל החג או לקראת החג, הנשים עובדות קשה בבית ומנקות ומסדרות וכל הדברים האלה, וצריך לשחרר להם את הלחצים מהגב. אבל הנושא שאני הכי חשוב לי להעביר לכם זה את החשיבות של הטיפול הכירופרקטי המתמשך. כי הגב הזה סוחר אותנו לאורך כל החיים, עד יומנו האחרון, והוא שומר על התפקוד שלנו. וכשהגב מתקשה, אנחנו יכולים לעשות פחות. אבל כשאנחנו הולכים ולומדים מה גורם לגב להתקשות, מתברר לנו שאלו לחצי היום-יום שמצטברים בעמוד השדרה, ולאט-לאט מונעים מאיתנו לתפקד כמו שאנחנו יכולים. אז בואו נלך עוד קדימה כדי להבין מתי בכלל התפתח עמוד השדרה. אז אם אתם זוכרים, תשעה ימים אחרי שהזרע והביצית מתאחדים נוצר האיבר הראשון בגוף האדם, שזה חוט השדרה. וחוט השדרה מתפתח, ואחר כך גדל המוח, ואחר כך גדל הלב, וכל דבר שאנחנו קשור לחיים שלנו, אנחנו היום מודדים אותו לפי התפקודים של מערכת העצבים המרכזית, שזה המוח וחוט השדרה. אבל לפי הסקירה שאמרנו, בעצם אנחנו צריכים להגיד חוט השדרה והמוח. כי התנועה של חוט השדרה מייצרת 90% מהאנרגיה של המוח. ולכן חשוב כל כך לשמור על התפקוד של עמוד השדרה מההתחלה. כמו כל דבר שאנחנו לא עושים, כמו כל דבר שאנחנו לא מתחזקים, מה שלא מתוחזק הולך ומתפרק ונשבר ונעשה בעייתי. אז אנחנו יודעים לצחצח שיניים חשוב מאוד בבוקר ובערב. ואם אנחנו לא עושים את זה, אנחנו נראה. כעבור זמן מה, כאבי שיניים חורים בשיניים, או שהשיניים נופלות. אבל את השיניים עוד אפשר להחליף. את החוליות בעמוד השדרה, אי אפשר. נכון, יש היום ניתוחים מסובכים, שמצליחים, שומעים עליהם אחת להרבה זמן, שהצליחו להחליף למישהו חוליה. זה ניתוח מאוד מאוד מסובך. ובדרך כלל זה כבר כרוך בזה שהבן אדם נכה או יש לו מגבלות בתנועה מאוד מאוד קשות. מה שאנחנו יכולים לעשות זה לשמור על התנועתיות של עמוד השדרה מההתחלה. ומתי הכי טוב להתחיל? הכי טוב להתחיל עם הילדים, סמוך אחרי שהם נולדים. אני יכול לתאר לכם ולדבר על איך בעיות בעמוד השדרה יכולות כבר להיווצר ברחם. חלק מהאנשים מרימים גבה, אבל ברחם עוד לא היו לנו עצמות. נכון, אבל הבעיות בתפקוד ובתנועה של עמוד השדרה לא קשורות לעצמות. התנועתיות של עמוד השדרה היא בכלל תנועתיות חשמלית, וכשיש לעובר, לדוגמה, בעיות להתהפך ברחם, בגלל חוסר איזון של האגן של האימא שלו, או אנחנו יכולים לדבר על עוד סיבות גורמים אחרים, אבל זה הדברים הבנאליים שקל לדבר עליהם. אז אנחנו אה, צריכים לשמור כבר על האגן של האימא בזמן ההיריון, כדי שהעובר יתפתח במיטבו. אחר כך, כשנוצרות בעיות, כשהבעיות הקטנות מתחילות, הן עם הזמן הופכות ליותר ויותר חמורות. אז יותר קל לשמור על התנועתיות של החוליות מההתחלה, ויותר קל אם גם אתם תעשו איזה שהם תרגילים בבית כל יום כדי לשמור על עמוד השדרה. אבל המודעות לעמוד השדרה היא מאוד מאוד חשובה, וככל שמתחילים מוקדם יותר, ככה יש יותר על מה לשמור. זה יותר טוב. וגם כשאנחנו חושבים מתי כדאי להתחיל בטיפול הכירופרקטי, שהטיפול הכירופרקטי, הבדיקה הכירופרקטית למעשה, היא מזהה איפה יש לך בעיות בתנועתיות של החוליות. זו המטרה של הבדיקה. ההבנה הכירופרקטית היא שהתנועתיות של חוט השדרה ושל עמוד השדרה שומרת על הבריאות. ובעצם בכל מצב היא יכולה להפעיל אותה מחדש, אם אנחנו מחזירים לה את התנועה. אז כדאי היה להתחיל את הטיפול הכירופרקטי הכי טוב הזה היה אם היינו מתחילים אתמול, או כמה שיותר אחורה. אבל היום זו ההזדמנות הטובה ביותר שלנו, אם עוד לא עשינו את זה עד היום, היום זו ההזדמנות הטובה ביותר שלנו להתחיל בטיפול הכירופרקטי. כי הטיפול הכירופרקטי המתמשך שומר על החיים שלנו, ושומר וידאג לזה שאנחנו נוכל לתפקד בעוד חמש שנים, ובעוד עשר שנים, בעוד עשרים שנה, הכי טוב שאנחנו יכולים, הכי קרוב למה שאנחנו מתפקדים היום. אני לא מצפה, כשבא אליי בן אדם בן 84, אני לא מצפה להחזיר אותו לתפקד כמו ילד בן 16. לא יקרה דבר כזה בחיים. יש איזה שהם תהליכים שהגוף שלנו עובר שמשתנים עם הזמן. אז כשאנחנו צעירים, הפעילות שלנו יותר קשורה לתנועה ול... ולהישגיות ולכוח וכל מיני דברים כאלה. ככל שאנחנו מתבגרים, הפעילות שלנו יותר קשורה לחוכמה. היא משתנה מתנועה לחוכמה. עכשיו, אבל עדיין התנועתיות חשובה. זה כמו שמידה מסוימת של חוכמה דרושה גם בילדות. אבל ככל שאנחנו מתבגרים, אנחנו צריכים פחות תנועה, אנחנו צריכים לעשות פחות, יותר בחוכמה, אבל החוכמה שלנו יש השפעה. והחוכמה שלנו זה בעצם, זה הדבר המיוחד שיש לך במוח, שהוא יודע יותר ויותר לארגן את התאים בגוף, שיעבדו בצורה, מה שנקרא אינטליגנטית, אינטליגנציה. אינטליגנציה זה הדבר שמאחד את כל המערכות הגדולות ושומר עליהן מתפקדות במיטבן לאורך זמן, וכשיש בעיות, האינטליגנציה הזאת יודעת לכוון אותנו לעשות את הדברים הנכונים. האם אנחנו צריכים מחשבה עמוקה? לא, יש לנו דבר שנקרא ידע פנימי. והידע הפנימי הזה, זה כבר דבר שאנחנו נולדים איתו בחלקו. נכון, אנחנו לא צריכים, אחרי שהתינוק נולד, אנחנו לא צריכים ללמד אותו לנשום, הוא פשוט עושה את זה. ואחרי שהתינוק נולד, אנחנו לא צריכים ללמד אותו איך הלב צריך לעשות, ליצור את הדופק. הוא פשוט יוצר את זה, ובקצב הנכון. וכשהוא לומד לעמוד וללכת ולרוץ, הוא לומד איך בצורה פנימית, הגוף יודע להעלות את הדופק, להעלות את קצב הנשימה, כדי לאפשר את התפקודים האלה. וכשהילד, התינוק, מפסיק לרוץ, ה... הידע הפנימי, האינטליגנציה הפנימית הזאת של הגוף, של חוט השדרה והמוח, יודעים גם להרגיע את התפקודים שלהם, יודעים להוריד את קצב הנשימה. יודעים להוריד את קצב הדופק, כדי שנוכל לחזור לפעילות תקינה. למעשה הפעילות התקינה זה הדבר הכי חשוב שיש. וכדי לשמור על התנועתיות האלה של החוליות, אז בין החוליות קיימים דיסקים. הדיסקים זה כמו כריות אוויר, אבל זה למעשה כריות עם נוזלים בתוכם, שאמורות לספוג את כל הזעזועים ואת כל הלחצים, ולאפשר את התנועה של החוליות בצורה טובה, בלי לפגוע אחת בשנייה. כי תנועה של חוליות במקום אחד משפיעה בעצם על התנועה של חוליות ותנועה גם של איברים אחרים בכל הגוף. ומה וה... שהמערכת ששומרת על האיזון של התפקודים של כל האיברים זה חוט השדרה, שחוט השדרה נמצא בחלק האחורי של עמוד השדרה, ועמוד השדרה הוא למעשה כמו ארון החשמל של הגוף. וכל אחת מהחוליות אחראית על תפקוד של איבר אחר. וכל החוליות ביחד אחראיות על התפקוד של הגוף שלנו ככלל. כי יש גם חוליות שמפצות האחת על השנייה. הלב הוא כל כך חשוב שיש יותר מחוליה אחת שמעצבבת אותו. אז אם תהיה בעיה עם החוליה העיקרית שזה קוראים לה T2, שזה בגב העליון, אז חוליות T3 ו-T1 גם כן משתתפות בתפ... בתפקוד של האיבר, של הלב. אז הן ייכנסו לפעולה, אבל זה יהיה מנגנון של פיצוי, זה לא באותה איכות כמו, כמו הכבל העיקרי שהוא מחוליית T2. ואז הדיסקים האלה, ששומרים על התנועתיות של החוליות, ברגע שהם נפגעים, מתחילות להיווצר בעיות. ואנחנו עוד מעט נדבר על הדברים האלה. כי עשו מחקר ורצו לבדוק כל מיני קבוצות של אוכלוסייה בגילאים שונים, אז השתמשו בבדיקות MRI כדי לבדוק להם את הדיסקים. ולמרבית הפלא, כשבדקו ילדים או ילדים בני עשר, מצאו שכבר ל-9% מהם, 9% מהילדים בני 10, יש להם כבר שינויים מבניים בחוליות ובדיסקים של עמוד השדרה. רואים אצלהם את ההתחלה, וכשעלינו לגיל 20, בגיל 20 מצאו שזה 37%. אחוז. וואו, זה המון. וככל שאנחנו ממשיכים לעלות בקבוצות הגיל, השינויים האלה הולכים וגדלים. ולמה השינויים האלה קורים? השינויים האלה קורים כי יש בעיות בתנועתיות בין החוליות. אנחנו יכולים המון המון לשבת ולדבר על כל מיני מונחים באנטומיה ופיזיולוגיה ול... ולהוציא הרבה מידים קשות, אבל החשיבות, כי ברגע שאנחנו מחזירים את התנועתיות לחוליות, החוליות מתחילות לעבוד יותר טוב והגוף מתחיל לעבוד יותר טוב. ובכל פעם, שאני עושה, אני, דוקטור רונן מנדי, ככירופרקט, מחזיר את, החול... את החוליות לתנועה הנכונה, אנשים מרגישים איך זה גורם לגוף שלהם לתפקד יותר טוב. ובשביל זה כדאי להגיע ולעשות את הטיפול הכירופרקטי פעם בשבוע, כדי לשמור על התנועתיות של עמוד השדרה. לא כדי לעשות אה, ניצוצות, לא כדי לרפא בכל יום. החוכמה היא לשמור קודם על התפקוד התקין, וכדאי מאוד, כשמבינים את זה, לטפל בכל המשפחה. כי זה נכון לגבי האבא שעובד, שעובד בחוץ, למרות שהיום גם נשים עובדות בחוץ. גם נשים עובדות קשה. ולמעשה, אצל נשים זה אפילו יותר קריטי, כי אחרי שהן חוזרות מהעבודה הביתה, בבית הן מתחילות לטפל בילדים ולהכין אוכל, שזו עבודה לא פחות קשה. אז זה מה שצריך, ואני חושב שעכשיו אנחנו נצא לאיזושהי הפסקה קצרה, אנחנו נשמע קצת מוזיקה, אבל נחשוב על זה ונמשיך אחר כך. לי שייקח, שייקח אותי ללב שאוהב ומחכה לי ורוצה בי כל הזמן. שלח לי מלאך שאותי ואותך הוא לא ייקח למקום שאין בו מה שיש פה כל הזמן. ולפעמים פתאום יש רגע מאושר. שלח לי מלאך שישמח וידליק פה את האור ואשמור על מה שיש לשמור פה כל הזמן. סתם הזיות זה גם חיות, עריות. טוב, שוב אנחנו עם דוקטור רונן מנדי, כירופרקט, שומר על הגב שלך ושל המשפחה. אז מה אתם יכולים לעשות בבית כדי לשמור על הגב? הדברים הפשוטים והחשובים זה כדאי כשקמים בבוקר לעשות קצת תרגילים לצוואר ולגב התחתון. למה לצוואר ולגב התחתון? כי אלה האזורים בעמוד השדרה שיש בהם הכי הרבה תנועתיות. והתרגילים הם די פשוטים. אנחנו מכופפים את הצוואר קדימה ומחזיקים אותו מספר שניות שם ואחר כך מכופפים את הצוואר אחורה כמה שאפשר ועוד פעם מחזיקים את הצוואר שם במשך מספר שניות ושוב קדימה ואחורה וחוזרים על זה שלוש פעמים מצוין זה לא לקח הרבה זמן, וזה קל לעשות. עכשיו, אנחנו נכופף את הצוואר הצידה. נקרב את האוזן לכתף, ומחזיקים את זה שם מספר שניות, ולאשר. ועכשיו את האוזן השנייה מקרבים לכתף, ומחזיקים שם את הראש מספר שניות, ומחזירים למרכז. ועוד פעם חוזרים על התרגיל הזה לכל צד שלוש פעמים, ובכל פעם מחזיקים וסופרים את השלוש שניות. והנה עשינו תרגיל כיפוף הצידה של הצבא. עכשיו יש עוד תרגיל אחד שהייתי עושה, ואז הייתי מסובב את הראש לצד שמאל, פחות או יותר מביא את האף כמה שאפשר מעל הכתף. ומחזיק את זה שם שלוש שניות, ואותו דבר לצד השני, האף מעל הכתף, ומחזיק את הצוואר שלוש שניות שם, וחוזר למרכז. כל אחד מהתרגילים האלה, צריך לחזור עליו בסך הכל שלוש פעמים, ואנחנו תרגלנו את הצוואר. בואו נתרגל את הגב התחתון. אז נתכופף קדימה. מה שכדאי לפני שמתכופפים קדימה, לכופף טיפה את הברכיים. הכיפוף הקל של הברכיים מגן עוד יותר על הגב התחתון. אבל אז מתכופפים קדימה, וסופרים שם ש, עד אה, שלוש שניות, ואחר כך מזדקפים, ואחר כך מתמתחים אחורה כמה, אח, מתמתחים אחורה, כמה שאפשר, וגם שם נשארים שלוש שניות. ועוד פעם, קדימה שלוש שניות למרכז, אחורה שלוש שניות בצורה כזאת, שלוש פעמים, כל אחד מהתרגילים האלה, ואנחנו כופפנו ומתחנו את הגב. ועכשיו ננסה להביא את הכתף שלנו כמה שיותר אה, למטה ולקפוף הצידה את הגב התחתון. ואותו דבר, בקצה הם מחזיקים את הגוף שלוש שניות ועוברים לצד השני. עוד פעם, את הכתף כמה שיותר לכיוון הרצפה, הצידה, ומחזיקים שם את הגב בתנועת המתיחה הזאת שלוש שניות, ושלוש פעמים לכל כיוון, ועכשיו כפפנו הצידה את הגב. ועכשיו נעשה תנועת פיתול מהגב התחתון, לצד אחד, ונחזיק את הגב ממתיחה שלוש שניות ותנועת פיתול לצד השני ושזה כאילו סיבוב של הגב התחתון מחזיקים שם שלוש שניות ועוד פעם שלוש, שלוש פעמים חזרה על התרגיל הזה ואנחנו הנענו כמה שאנחנו יכולים את הגב אבל כשאנחנו עושים את זה לבד כי עכשיו אני מדבר אז כשאני מדבר ומתאר את התנועות זה לוקח הרבה זמן אבל אם תעשו את זה בבית שני התרגילים האלה ביחד ייקחו לכם בערך שתי דקות. תעשו את זה בבוקר ובערב. ואם תאכלו גם פעם נוספת במהלך היום, נהדר. אתם שומרים על הגב שלכם. בסופו של דבר, אף אחד לא יכול לעשות את זה בשבילכם. אבל אם יש בעיות בתנועה, אם בכל זאת יש קצת מתח, שווה ללכת לכירופרקט שיבדוק בדיוק איפה זה. כי הכירופרקט יודע למצוא בדיוק את הנקודות שבהן הגוף עובד קשה מדי. במקומות שבהם הגוף נכנס לדבר שנקרא חוסר קלות בתפקוד, החוסר קלות הזאת יכול להתפתח. אם אנחנו לא נטפל בו, הוא יתפתח לקושי תפקודי ולמחלה. אם אנחנו נטפל בו, אנחנו נשמור את הגוף בתנועתיות מיטבית כל הזמן ובתפקוד מיטבי כל הזמן. וזאת החשיבות של הדברים האלה. ואז אנחנו יכולים לשמור עלינו קודם כל, אנחנו יכולים למנוע הצטברות נזק של דברים, ש... של נזקים, של תזוזות שקרו לנו כשאנחנו היינו ילדים ומתבגרים, ולהתחיל לתקן אותם כדי שהם לא יהפכו למחלות ומגבלות בהמשך. אנחנו יכולים גם לטפל בדברים שהם כבר מחלות ומגבלות, כי על ידי החזרה של התנועתיות לחוליות, הגוף בכל שלב יש לו את היכולת להחזיר את עצמו לתפקוד תקין ולתפקד במיטבו. למעשה האנרגיה המאוד גדולה שמתבזבזת בגוף בזמן מחלה שגורמת לנו לכזאת עייפות, אנחנו יכולים עם טיפול כירופרקטי להחזיר אותה להיות מנוצלת על ידי הגוף ולחזור לעשות את הדברים בקלות. זה החשיבות, זה הכיף שיש לי במקצוע הזה. כי אתם זוכרים, אני הגעתי לכירופרקטיקה אחרי שלפני 38 שנים, אחרי תאונה קשה, הייתי אמור להיות נכה. והרופאים אמרו לי שאין מה לעשות, אני זוכר כבר ביטוח לאומי רצה לתת לי אחוזי נכות. אני בתור ילד סירבתי לא לקבל את זה, הרגשתי שזה כמו לשים על עצמי חותמת וכתם. אז אני סירבתי לקבל את האחוזי נכות, ותודה לאל הגעתי לכירופרקט שטיפל בי והחזיר אותי לתפקוד מלא, לתפקוד מלא. כמה מלא? ששלוש שנים אחרי שהתחלתי את הטיפול אצלו, אני אכלתי ושיחקתי רוגבי באס הרמת השרון. אז מי נכה לשחק רוגבי זה שיפור מאוד גדול. ואת זה אני עשיתי בחיים שלי. וככה החיים שלי בעצם הובילו אותי למקצוע הנפלא הזה שנקרא כירופרקטיקה. אז אני הייתי רוצה להעביר לכם את הידע שאני צברתי בסבל, כדי שאתם והילדים יוכלו להתפתח ולגדול, והרבה יותר ליהנות מהחיים. נכון, יש אנשים שמחכים עד שהם סובלים. ונתקלתי בלא מעט אנשים שאמרו לי לאורך הדרך, אני עד שזה לא שבור, אני לא מטפל, עד שאני לא שבור, עד שאני לא, לא מתפקד, אני לא מטפל בעצמי. בסדר, זה הבחירה שלהם, זה החיים שלהם. אני פה ברגע שתצטרכו, ברגע שתחליטו, ולא משנה כמה אתם שבורים, הדבר היחיד שחשוב, שתהיו בחיים. כי כשניסו לעשות טיפול כירופרקטי לאנשים מתים, זה לא עבד. זה, בדיח, זה בתור בדיחה, זה דבר נחמד, אבל זה לא עובד, כי הדבר שאנחנו יודעים, אנחנו יודעים להפעיל את כוח החיים, וכוח החיים זורם בחוט השדרה. ועל חוט השדרה, חוט השדרה הוא כל כך חשוב, שהוא מונע על ידי עצמות, הוא מוגן על ידי עצמות. אבל העצמות האלה, חוט השדרה, יש בו, התנועה שלו כל כך חשובה, שאתה לא יכול לבודד אותו ושלא תהיה בו תנועה. אז החוליות, דואגות לשמור גם על התנועתיות וגם לשמור על חוט השדרה שהוא לא ייפגע. ו וזה המנגנון שאם הוא יוצא מאיזושהי סיבה, הוא יוצא מאיזון, והוא לא מתפקד כמו שהוא תוכנן, אנחנו יכולים על ידי טיפול כירופרקטי למצוא את הנקודה שלא עובדת כמו שצריך ולהחזיר אותה לתנועה, להחזיר אותה לתפקוד. זה בערך כמו ללכת לארון החשמל אחרי שהמקרר הפסיק לעבוד, ומקרר זה מה זה חשוב, נכון, בחיים של הבית, אבל המקרר הפסיק לעבוד, ואנחנו הולכים, הדבר הראשון או השני, אחרי שאנחנו בודקים את החיבורים של הכבל, שבאמת המקרר מחובר לחשמל, אז אנחנו הולכים לארון החשמל, ומחפשים לראות אם איזשהו פקק קפץ אז הפקקים האלה שקופצים, בחיים שלנו, בגוף שלנו, נמצאים בעמוד השדרה והם לא קופצים, הם לא מפסיקים את התפקוד של האיברים, הם רק מחלישים את התפקוד שלהם ואם הם מחלישים את התפקוד שלהם, אותם איברים יתפקדו פחות טוב. זהו, אני רוצה שנעבור לנושא נוסף שהוא מאיזושהי סיבה, אם אתם שמים לב, בעונות מעבר הרבה פעמים קורה שהאנשים מצטננים. זה מנגנון טבעי של הגוף להתחיל לנקות את עצמו ולהכין את עצמו לתקופה החדשה. מתי מצטננים התקופות העיקריות הן במעבר בין הקיץ לחורף ובין החורף לקיץ? זה אומר בעונות המעבר, באביב ובסתיו, זה העונות העיקריות שאנשים מקבלים הצטננויות ואלרגיות. עכשיו, בכלל, הנושא של הצטננויות אה, הוא בעצם תופעה שקורית שהריריות של אה, כלי הנשימה צריכות להתחדש, צריכות להתאים את עצמם לצורה, לדחיסה מעט שונה של האוויר. אז מה שאנחנו עושים על ידי שיעול ולכה, שאנחנו מוציאים מתוך הריאות, אנחנו יכולים לנקות אותם. אז אה, אם היה לנו, אה, לנו מכשור שהיינו יכולים להיכנס ולהבריש את הריאות מבפנים, זה היה מאוד נחמד. אבל הבעיה היא שבתקופות האלה יש הרבה אנשים שהריאות שלהם יותר חלשות, שהשרעפת שלהם יותר חלשה. כל הדברים האלה קורים בגלל בעיות בעצבוב בעמוד השדרה, ככה הם התחילו ולכן הם יותר קשה להם ואז יש להם נגיד שיעול לא אפקטיבי זאת אומרת שיעול שלא מצליח להוציא את הליכה או שיש להם שיעולים מאוד מאוד חזקים מהתכווציות מאוד חזקות של הסרעפת כי הסרעפת זה השריר העיקרי של הנשימה שיכולות לגרום להם להרבה מו... לכאבים. למה? כי השרפת היא מתכווצת בצורה כל כך חזקה שהיא לא משתחררת בקלות. ואם היא לא משתחררת בקלות, הכאב שם יכול להיות מאוד חזק. ויכולות להתפתח כתוצאה מזה, אם לא מטפלים בזה, עוד בעיות נשימה. אז חשוב מאוד להגיע לכירופרקט בתקופות המעבר, ולדאוג שהחוליות ינועו כמו שצריך כדי שיהיה לנו שיעול אפקטיבי. ועוד דבר שזה עושה, השיעול הזה, השיעול הזה, הוא מכניס בעצם, אה, הוא מוציא את האוויר בצורה חזקה מהריאות, ואז הוא גורם גם לריאות להתמלא באוויר מחדש ולעשות את העבודה בצורה יותר טובה. זה דבר מאוד חשוב, בטח בתקופות המעבר ובטח כל הזמן, אבל אנחנו צריכים לשמור על זה. עכשיו, מה שקורה, אנחנו צריכים לשמור על זה בעיקר אצל אנשים מבוגרים. כי אחד הדברים שקורים אצל אנשים מבוגרים זה שכוח ההתרחבות של הריאות שלהם הולך ויורד. ועל ידי זה שאנחנו שומרים על המנגנונים האלה פעילים, אנחנו שומרים על התנועתיות של החוליות כמו שצריך, אנחנו יכולים לאפשר גם ל... ריאות שלהם ולצלעות שלהם להתרחב כמה שאפשר ולמלא את האוויר ולשמור על המנגנונים הטבעיים שגורמים לנו לעבוד. אנחנו נצא עוד פעם להפסקה קצרה ואחריה אנחנו נחזור ונמשיך לדבר על מה לעשות כדי לשמור על הגוף. דוקטור רונן מנדי ותיהנו מהשיר. אההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה Arrested again. שלום, זה שוב דוקטור רונן מנדי, שומר על הגב שלך ושל המשפחה. אז בואו נדבר מה קורה כשהדברים לא קורים כמו שצריך. והמדובר על תאונות עבודה, פגיעות עבודה ותאונות עבודה. בעיקר אני רוצה לדבר על מה קורה עם פגיעות עבודה שקשורות בגב ובמערכת השלד והשרירים. כי זה, הפגיעות האלה קשורות ליותר מ-50% מתאונות העבודה. למה תאונות העבודה גם כל כך חשובות לנו? חוץ מזה שהן חשובות לבן אדם עצמו, שהופך להיות מחלק פעיל וחשוב בעבודה, במשפחה, בחברה, שהבן אדם מאבד את התפקיד שלו, העניין הוא שאם לא נלך למשמעות אה, של זה, סליחה, המשמעות של זה מבחינת המשק שלנו, זה שמוצאים על זה 16 מיליארד שקל בשנה על תאונות עבודה, על נפגעי פו, תאונות עבודה, שזה המון כסף. זה המון כסף שבעצם כל אחד מאיתנו, ממשלמי המיסים, משלם אותו. ואז מה לעשות? כי אפשר, המסלול הרגיל הוא שנפגעים בעבודה, ואז לוקחים חופשה של... שבוע, שבועיים כדי להירגע, ורואים שזה לא כל כך חוזר, ואז הולכים לרופא שמתחיל לתת עם כדורים נגד כאבים, ותנסה עוד שבועיים, שלושה, חודש, ואז אתה צריך לקבוע תור לרופא המומחה, וכל התהליך הזה זה תהליך ארוך שמכניס את הבן אדם מהר מאוד לאיזשהו תהליך שהוא מפתח לעצמו חשיבה. והרגלים של בן אדם נכה. ואז, גם כשיש את זה, אתה ממשיך במסלול הזה, אז עשו בדיקה ומצאו שאם אתה הולך במסלול הזה, יש לך 42% סיכוי להגיע לניתוח גב. וניתוח גב בתכלס אומר שב-50%, או למעשה 40% ממנותוחי הגב, אחר כך לא חוזרים לעבודה שלהם. או שהולכים לכירופרקט, שזה מתחיל סיפור לגמרי אחר, כי קודם כל נוגעים ישירות בנקודות הכואבות. אתה ישר בודק איפה כואב ואתה מתחיל לשחרר שם את הלחצים שהצטברו לך בעמוד השדרה ושמפריעים לך לתפקד. ובדרך כלל זה ייקח בין שלושה ש... לשישה שבועות שאת, שאנשים מתחילים להרגיש את החזרה לתפקוד שלהם, את החזרה לתנועתיות של עמוד השדרה, ואיך גם הם יכולים לאט לאט לחזור לעבודה. ואותו מחקר שמצא שאם הולכים לרופא, הסיכוי שלך להגיע לניתוח הוא 42%, מצא שאם אתה הולך לכירופרקט, הסיכוי שלך להגיע לניתוח בהמשך הוא רק אחוז וחצי הבדל בין אחוז וחצי ל-42% הוא עצום, הוא עצום. זה לא שהכירופרקטיקה היא פתרון קסם, הייתי שמח, אבל היא, היא קרוב לזה, אבל היא לא. ויש מקרים שעדיין ידרשו ניתוח בעמוד השדרה. יש מקרים שאתה גם רואה מראש בבדיקה שלך, בצילומי רנטגן, בכל מיני דברים שאתה עושה לפני שאתה בכלל מתחיל את הטיפול, שהמקרה... הוא כזה שדורש התערבות הרבה יותר חמורה, אבל ברוב המקרים, ואגב, ובמקביל, כי גם אם אתה עושה את הטיפולים האחרים, כדאי לך מאוד גם להחזיר את התנועתיות לעמוד השדרה. האם אתה תמיד תוכל להחזיר את התנועתיות לעמוד השדרה? לא בהכרח. אבל אם אתה לא יכול, אם יש לך חוליה אחת או שתי חוליות שהן מאוד בעייתיות, אתה תמיד יכול לטפל מעל ומתחת. ולשמור על התנאותיות בשאר הגוף, כדי שלא יתפתחו כל מיני קומפנסציות לא טובות, שמרגיעות את הגב בזמן, בהתחלה, אבל לאורך זמן הן יוצרות בעיות. אז כשקורה חלילה שיש תאונת עבודה, וזה אגב אחד המנגנונים שמשתמשים בו הרבה מאוד בארצות הברית, זה שהחברות שולחות את הנפגע עבודה לכירופרקט. כדי שהוא יבדוק אותו, כדי שהוא יראה אם יש מה לעשות. אחד הדברים שזה קורה, כי כשאתה שומר על בן אדם במקום העבודה שלו, לא נפגע לו, המקום שלו בעבודה לא נפגע, או נפגע פחות. והמקום שלו במשפחה, כי הוא יכול להמשיך לפרנס, גם כן נפגע פחות. והעובדה שאם הוא ממשיך עושה את הטיפול הכירופרקטי, ומשהו כמו 98% מהאנשים האלה יחזרו לעבודה שלהם או ימשיכו להיות בעבודה שלהם ולתפקד כרגיל, אז הם שמרו על המעמד שלהם במשפחה, בתור חלק חשוב במשפחה שמפרנס, ולאורך זמן התפקוד שלהם משתפר. אבל החוכמה היא, אחרי שנפתרה הבעיה, להמשיך בטיפול המתחזק. הטיפול המתמשך הוא מה ששומר עלינו הכי טוב. כמו שלעשות ספורט, לעשות, לעשות ספורט זה דבר מצוין. אבל זה לא מספיק לעשות את הספורט רק כשכואב הגב, או רק כשכואב ש... הצוואר, או רק כשאתה אומר שאתה השמנת. את הדבר הזה כדאי להפוך את זה להרגל, כי ההרגל שומר עלינו בצורה הטובה ביותר. ואם אנחנו שומרים על התנועה של עמוד השדרה, כל הזמן, הסיכוי שלנו להגיע לפגיעות קטן בצורה משמעותית, ואם אנחנו נפגעים, היכולת שלנו להחזיר את התנועתיות לעמוד השדרה, היא תהיה יותר מהירה. זה המסר העיקרי שלי. זה הדבר שכל כך חשוב לי במקצוע הזה, כי אני ראיתי בטיפולים שלי, עכב שיער להוציא אנשים ממחלות מאוד קשות, מפגיעות מאוד קשות. לאחרונה חזר אליי לטיפול אדון שלפני 13 שנים הוא הגיע אליי, ואז הוא הגיע, הוא היה מוסכניק, והוא נפגע מזה שרכב נפל עליו תוך כדי עבודה. והוא לא יכול היה לעבוד, וכמובן הוא הגיע אליי רק אחרי שהוא כבר הלך לכל מיני רופאים שלא עזרו לו. ואז התחלנו לטפל בו, וזה לקח בערך שלושה חודשים עד שהוא חזר לתפקוד מלא. בן אדם מבוגר, שכל המשפחה שלו הייתה תלויה בו, ופתאום מקור הפרנסה שלו עבד, כל הכוחות שלו, והתחלנו לעבוד עליו. וזה לא קרה ביום ולא ביומיים, זה קרה בתהליך, ולאט לאט נבנו לו הכוחות מחדש, ולאט לאט חזר התפקוד שלו, והוא חזר לעבוד. הוא חזר לעבוד אחרי שהוא כבר היה מושבת, אחרי שכבר הסכימו וקבעו לו שהוא נכה והוא כבר לא יוכל לחזור לעבוד בעבודה שלו, ואחרי גיל 40 כבר לא, לא מצאו לו מקצוע אחר, לא רצו להכשיר אותו למקצוע אחר. אז הנה, אנחנו החזרנו אותו לעבוד, והוא עבד, והיום הוא הגיע אחרי 13 שנים. ועכשיו עוד פעם התחילו לו בעיות שהוא לא יכול לתפקד והוא לא יכול לעבוד והוא נכנס לטיפול והסברתי לו, אחרי שעשיתי לו את הבדיקה והראיתי לו איפה הבעיה אצלו בעמוד השדרה אז הוא נכנס לטיפול ואמרתי לו, אני בדרך כלל אני ממליץ בואו נתחיל את הטיפול שלושה חודשים, שישה חודשים, אבל שלושה חודשים זה המינימום כי זה, גם, זה הזמן שלוקח לגוף להתחיל לקייל את עצמו מחדש. עכשיו נכון, יש הרבה אנשים שברגע שעובר להם הכאב, אומרים בואו נפסיק לטפל בעצמנו. אבל אז זה בסדר, זה מה שאפשר לעשות באותה פעם. אני, אנחנו לא יכולים להכריח אף אחד לעשות שום דבר. כל בן אדם אחראי על הבריאות שלו, והרופא הכי טוב לא יכול להכריח בן אדם לקחת את התרופה או את הטיפול הטוב שאפשר לתת לו. אני חושב שזה גם לא נכון, כל בן אדם מכריע על חייו. אבל צריך להסביר, אחרי הבדיקה, כשבאים בפעם השנייה, אני יושב עם הנתונים ואני יכול להסביר מה קורה במקרה של הבן אדם הספציפי, איזה טיפול ולמה הוא צריך לעשות את זה. כי הבדיקה שלי מוצאת, לדוגמה, כמה לחצים נמצאים לו בעמוד השדרה. ואני מודד את זה במספרים. ואני, אם אנחנו מתחילים בטיפול, אז אני רוצה שאחרי שלושה חודשים ואחרי שישה חודשים המספרים האלה של הלחצים בעמוד השדרה ילכו וישתחררו. הם משתחררים אחרי כל פעם שאני עושה טיפול, אבל אני רוצה שהם, כדי שהם יוכלו לשמור על עצמם, כדי שהגוף ישמור על עצמו, כדי שהגוף ישמור על שחרור הלחצים האלה, זה דבר שלוקח זמן. אנחנו לא שמים לב, בדרך כלל אנחנו מחכים חודשים ושנים ולפעמים גם עשרות שנים עד שאנחנו מתחילים לטפל בעצמנו. תחשבו מה היה קורה לדעתכם אם היינו מתחילים לטפל בגוף הרבה קודם, לפני שקרתה הבעיה, האם הגוף לא היה נשמר ברמת תפקוד יותר גבוהה? והתשובה של כולם תהיה שכן. כי אתם זוכרים, גם הייתה תקופה שאנשים לא טיפלו באופן סדיר במכוניות שלהם. והטיפול עשרת אלפים זה היה נחשב להמלצה, היו מכניסים בדרך כלל את המכוניות למוסך רק כשמשהו היה מתקלקל. ואחר כך, אחרי שנים של עבודה בצורה לא נכונה, אנשים למדו שזה הרבה יותר חסכוני והרבה יותר נכון לשמור על הרכב ולהכניס אותו לטיפול כל עשרת אלפים קילומטר, היום זה כבר יתארך לכל חמש עשרה אלף קילומטר. וואלה, אבל אז אתה נוסע עם הרכב כמו שצריך. אתה נוסע והרכב עובד. ואותו דבר עמוד השדרה שלנו, אנחנו צריכים לשמור עליו. לא לחכות שתהיה לנו בעיה שיישבר לנו המנסע של האוטו. לא לחכות לטפל בשברים, כי אחרת כשאנחנו מטפלים בשברים, כשאנחנו מטפלים בעצמנו רק בנקודות שבר, הטיפול הוא גם הרבה יותר קשה, וגם הוא לא יורד לעומק הבעיה. אז בואו נשמור על הגוף שלנו. זה הגוף שלנו, אף אחד לא יכול להחליף לנו אותו. והגוף שלנו ועמוד השדרה הזה צריכים לסחוב אותנו עד יומנו האחרון. וזה פחות משנה אם יומנו האחרון יהיה בגיל 60 או 70, או 80, ואגב, תוחלת החיים הולכת ועולה, שזה נושא שלם שאנחנו עוד נדבר עליו הרבה כאן בפגישות הבאות, על איך אנחנו יכולים לשמור על האנשים המבוגרים מתפקדים עד יומם האחרון. זה מה שחשוב, לשמור, וכדאי להתחיל אכן עם הילדים, כדי שהם לא יפתחו את הבעיות שמהם אנחנו סובלים. כי הילדים שלנו מחקים אותנו, הם לא צריכים שנדבר. הם מסתכלים מה אנחנו עושים מעבר למה שאנחנו מדברים. הם אפילו באיזשהו מקום מחפשים את איפה אנחנו לא מדייקים במה שאנחנו אומרים. והם תופסים אותנו. וזה כואב, אבל זה מה שיש. ולכן חשוב כל כך שאנחנו נטפל בעצמנו ונשמור על הגב שלנו, ונשמור גם על הגב של הילדים שלנו. כדי שהם לא יפתחו את הבעיות שאנחנו כבר סובלים מהם. וכשאנחנו מסתכלים על ההורים שלנו ועל הסבים שלנו, אנחנו בגדול רואים לאן אנחנו הולכים. נכון? אז בואו נסתכל ונשמור על עצמנו, כדי שאנחנו לא נפתח את הבעיות האלה. כי מעבר לזה, כשעשו בדיקה על אנשים מבוגרים, ראו שכשאנשים מבוגרים, <ש> אני נתקעתי כאן קצת, אבל כשהסיבה העיקרית שאנשים נגרמות, נגרמים שברים לאנשים בפרקי הירכיים זה בגלל נפילות. למעשה, שליש מהאנשים המבוגרים נופלים בכל שנה מהרגליים וכתוצאה מזה יש להם כל מיני סיבוכים ופגיעות. וכשהתחילו לעשות טיפולים, סדירים לאנשים מבוגרים, הנפילות האלה פחתו בצורה משמעותית. אז אנחנו עכשיו עומדים לקראת סיום. תודה רבה לכם ששוב יכולנו לחלוק את הזמן הזה ביחד, ואנחנו בעוד שבוע נתראה שוב עם חדשות נוספות על איך דוקטור רונן מנדי ישמור לכם על הגב. להתראות וחג שמח. החיוך שלך מרוח על כל העיר. כמו הבטחה גדולה, יש לך עדת מעריצים, כן, שרים איתך במקהלה, מה יש לומר? כל הכרטיסים נמכרו מראש, מה יש לומר? אל תיתן לסלע עלות לך לראש כי אחרי ככלות הכל והתמונה מישהו יכול לשאול בלי כוונה מתי בפעם האחרונה עשית משהו בשביל מישהו עשית משהו בשביל מישהו זה נראה כמו קלף בטוח אתה דורר, אתה על גב הסוס פותחים לך דלתות כולם מדברים בנימוס. אתה יושב ומצטלם ממש כמו סמל הצלחה. אתה חושב שהעולם כולו מונע כבר בגזרה? כי אחרי ככלות הכל והתמונה עשית משהו בשביל מישהו עשית משהו בשביל מישהו אתה חי כמו בסרט אתה כוכב עליון בהפקת חלום תיזהר שלא יבליק רועות ותתעורר פתאום אז תלך מלמעלה למדה, יש אותו מרחב. ואז תלמד מי יהיה האחרון אשר יצחק, כי אחרי גכלות הקול והתמונה. מישהו יכול לשאול מי מכוונה, מתי בפעם האחרונה Asita mashu Bishwil ni shuu Asita mashu Bishwil